דאעש, כפי שמגדיר זאת צבי יחזקאלי, אלה זקנים אסלאמיים, אבל גם אייפון, עריפת ראשים, אבל גם טוויטר. הסיפור שלנו מתחיל לפני 4 ימים. לאחר איחור של שעה לקנטינה ואין ספור הודעות, החברות מתחילות לחשוש, חוששות מהרע מכל. חנה מתקשרת לחני, חני בודקת במפה, אבל כנראה שלא במפה הנכונה. גם הן לא ציפו שרגע לפני סוף שנות ה-50 שלה, מצפון תבוא הרעה. זה לקח קצת זמן עד שקיבלו בחדר המצב של משרד החוץ את ההודעה המשונה. ג'ודי שלום ניר מוזס הצטרפה לדאעש. אבל איפה הסיפור שלנו באמת מתחיל? בשביל זה נצטרך ללכת קצת אחורה, ואולי נבין שהכתובת אכן הייתה על הקיר. מוזס החלה את דרכה בשם יהודית, אך היא לא החזיקה זמן רב בשם שקיבלה מהוריה. אני רוצה להיות ג'ודי, אמרה. וכבר כאן נגלו ניצני המהפכנות וקריאת התיגר שיביאו אותה עשרות שנים אחרי לחיקה של המדינה האסלאמית. ג'ודי ניהלה אורח חיים שנע בין נורמטיביות לחתרנות, ובדרך סובבה לא מעט ראשים. גם את ראשו של הבחור הזה. אבל בסוף היא בחרה בזה שהסכים ללבוש חליפה לבנה, אמיר אמניר. כעת אנו יודעים שניר היה זה שמשך אותה לראשונה אל תוך העילה האפלולית של המזרח התיכון. הילה שבסוף תכבוש את ליבה. ג'ודי לא המתינה זמן רב והחלה להעמיד צאצאים, לשמח את המשפחה ולנסות להרדים את שומרי הסף. אלה לא ראו דבר ממה שעתיד להתרחש. כל אותו זמן ידוע לנו כעת שג'ודי המשיכה להתכתב עם מהפכן נוסף, חריג חברתי, איש שישב באותה התקופה על חבית נפץ. האדם המסתורי הזה. בנקודות רבות בחייה נדמה שמוזס התריע בפני המערכת שהיא מכוונת לקיצון. ממש כמו במקרה הזה, כשאפשרה לאיש השמאל הרדיקלי, אי-בי נתן, להיות הסנדק של בנה. לאחר אירוע טרגי בו שקלה את בעלה, ניר מוזס שולחת מבטה קדימה, בניסיון למצוא דמות אב לשני ילדיה הצעירים. מחזרים רבים נאבקו על חיבתה של ג'ודי, אך בסוף היה זה האיש הזה, סילבן שלום, שלקח את כל הקופה. השניים נולדו תאומים, והם יאלצו להמתין 3 שנים נוספות לילד א', עד שיוקם תא הטרור הרדום של ג'ודי. וכך זה נראה. הגורם המדיח הראשוני שפעל בסביבתה של ג'ודי הייתה השליחה של מה שעתידה להיות המדינה האסלאמית בעיראק, אישה שנודעה רק בשם הקוד שושקה. באופן שאמור היה לעורר חשד, בעלה גם הוא ענה רק לשם אחד, אלי. אישה זו תעסוק בשנים הקרובות בשטיפת מוח שיטתית של ניר מוזס שלום, הכל דרך טפטוף קקאו אסלאמיסטי למוצר שבעתיד יקבל את השם, עוגת שושקה. זו לא העוגה שאנחנו רואים כאן. מוזס קפצה למים עמוקים, מהם כך נראה יהיה לה קשה מאוד לשוב לחוף. בעוד מוזס חוגגת קריירה טלוויזיונית מפוארת, נדמה שהיא אינה פוסקת לנבא את עתידה. קריאתה לעזרה לא נשמעה. מי הם אלה שעברו את הגדר ועזבו את המגזר החרדי אל עולם מסזר ומנוכר? מדוע הם עוזבים? מה המחיר שהם משלמים? ואיך הם מתקבלים בחברה ובסביבה החדשה שבחרו? הכעס שלה על המערכת העולמית המתנגדת לאסלאם הקיצוני, זו המונעת על ידי כסף ציוני ואמריקאי, גרם לה לימותים לא פשוטים עם 2 שרי אוצר ישראלים. מי? יאיר לפיד, חבר שלך. יאיר לפיד? מי זה, מישהו חדש? דיינו, זה עוד לא נגמר הסכסוך הזה. לא, אין סכסוך, אני לא זוכרת מי זה פשוט. אין לך סיכוי להיות ראש ממשלה, כי אתה מזרחי. מוזס החלה להתעניין באימונים לקראת המלחמה הגדולה והצטרפותה לארגון הטרור. היא תרה בעולם בניסיון למצוא אדם עם ניסיון קרבי שיוכל ללמד אותה את סודות הלחימה. לאחר שמצא אותו, ג'ודי נסע למחנה אימונים של אל-קאידה במצרים, שם נתוודעה למי שתהיה אשת הקשר הצעירה שלה לעולם הערבי. זה גם יכול להסביר את הקשר שלך עם לוסי פתאום. נכון, טוב, כתוב לי פה גם שאת ככל הנראה הישראלית היחידה שהצטלמה עם אסד. בואו נראה את התמונה. יש לך את זה? יש לנו את התמונה. איפה זה? הנה. כאן אנו רואים בבירור שמוזס סימנה את המטרה הבאה שלה, מיטוט משטר אסד וכינונה של המדינה האסלאמית בסוריה. כל אותו הזמן, ניר מוזס שלום עדיין מתרגל את חיי משפחה, מקפידה לחייך ולהצטלם כאם, אחות, ודודה אוהבת, וכך היא מטשטשת את עקבות האסלאם הקיצוני.
ג'ודי המשיכה לשוטט בעולם, בניסיון למשוך כמה שיותר דמויות בחירות, אך גם מרדניות, להצטרף לתיאטרו הרדום שהחלה לבנות. היא ניסתה אפילו לרכב על הסיפור המגדרי. מוזס המשיכה לנסות את מזלה בגיוס בכל פינה בעולם, ותחת תנאי מזג אוויר קשים לא בחלה בשימוש ציני, גם בילדיה התמימים. אלה נשלחו אף לבדם למקומות נידחים בעולם, הכל לצורך הגשמת מטרתה הסופית, דאולת אל-איסלאמיה. באופן מפתיע למדנו שאת מרבית הגיוסים שלה לארגון עשתה דווקא בישראל. אהלן, מה נשמע? כחלק מההכנה שלה להיקלט ולסייע לארגון אידיאולוגי גדול כמו דאש, ג'ודי תרגלה פעילויות ארגוניות שונות, אקראיות, שכללו גיוס כספים ושינוע תחולה. אבל מה קרה עכשיו, בשנה האחרונה בעודה תוהה על שורשיה, ולקראת יום הולדתה ה-60, ג'ודי החליטה שהגיע הזמן למלא את הכיסא הריק. היא בחרה ביום ההולדת ה-60 שלה, ככל הנראה, כי דאש בגימטריה זה 42, ו-2 ועוד 4 זה 6. כל כך פשוט והגיוני, שלא ברור איך לא ראו את זה מגיע. למרות שבשלב זה כבר הייתה תחת פיקוח משטרתי הדוק וחקירה מתמשכת, מבלי להשמיע ציוץ, הצליחה לחמוק מעיני הרשויות ולרוץ לבדה לעבר הגבול עם סוריה. מעדויות שאספנו, אימוני הריצה לקראת היום הגורלי, כללו ייעוץ עם מספר אנשי מקצוע מהתחום, רובם ככולם כעת, תחת חקירה. אבל יש, כמו לכל סיפור טוב, גם זווית רומנטית להצטרפות של ג'ודי למדינה האסלאמית. כעת סוף סוף מוזס יכולה להצטרף לאהוב ליבה משכבר הימים, פאוזי. הציוצים כעת בערבית, חשבון האינסטגרם מכוסה בחיג'אב, ולנו לא נותר אלא לקוות שלג'ודי ניר מוזס, שלום.